הסרבנות להתגייס לצבא על רקע אידיאולוגי אינה תופעה חדשה. אך התקשורת נמנעת כה מלעסוק בנושא. אחרי אין ספור הפגנות תמיכה בסרבני השמאל, ללא כיסוי תקשורתי, מתברר שהתקשורת דווקא יודעת את הדרך לכלא 6, כאשר מדובר בחרדים. אנחנו רוצים לספר על סרבן נוסף, מעדה אחרת, שנשפט גם הוא על סרבנות ונכנס השבוע לכלא 6. עומר סעד, צעיר דרוזי, נגן ויולה מהכפר מרר. מה בטנה נחדים בשש, מתליל בושר בטנה נעיש? מה בטנה נחדים בשש, מתליל בושר בטנה נעיש? את תופי המחאה החליפה הוויולה של עומר בליווי כלי נגינה, בני משפחה וחברים לדרך מקבוצות שונות בחברה. معارض التجنيد للجيش الإسرائيلي ولأي جيش آخر لأسباب ضميرية وقومية. أكره الظلم ومعارض الاحتلال. أكره التعصب وتقييد الحريات. أكره من يعتقل الأطفال والشيوخ والنساء. كيف يمكن أن أحمل السلاح ضد إخوتي وأبناء شعبي الفلسطيني؟ كيف يمكن أن أكون جندياً يعمل على حاجز قلنديا أو أي حاجز احتلالي آخر؟ وأنا من جرب ظلم الحواجز. لقد خدم العديد من شبابنا ضمن قانون التجنيد الإجباري فعلى ماذا حصل؟ تمييز في جميع المجالات، طرانا أفقر القرى، صدرت أراضينا، لا يوجد خرائط هيكلية، لا يوجد مناطق صناعية. لقد أبعدنا هذا القانون عن امتدادنا العربي. למרות שמדובר היה במחאה שקטה ולגיטימית, בחרה המשטרה לאיים על האב במעצר ולהזמינו לחקירה שבסופה נאלץ לחתום על צו הרחקה מטבריה. הם רוצים לעכב, הם רוצים מישהו אשם. אשם במה לא יודעים. הם נותנים לכל הברברים לעשות כל הפרובוקציה מול כל האנשים המכובדים, הם מזמינים אותי. אין בעיה, אנחנו נבוא, אם יש צורך, בואו נקרא את זה כמו שעומר קרא את זה. במקום לחשוש מהתפרקות ברית הדמים הצבאית בין הדרוזים למדינה, אפשר להתעודד מתהוותה של ברית אזרחית שנרקמת בימים אלו. לא במקרה בחר עומר ללבוש דווקא ביום זה את החולצה בכתוב פראוור לא יעבור.